הזמינו אותי לגן רבע. מהר צריך לקום. מה עשיתי? צחצחתי, שיט. יופי, צחצחתי שיניים, שטפתי פנים, הברשתי את השיער שלי, לבשתי בגדים, וטוב, עכשיו אני אתחפש לליצן. מה ליצן צריך? בואו ונראה. וואו, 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 וואו. יש לי פה כובע. איזה כובע יפה. ויש לי פה. מה זה ילדים? קודם נשים את זה. התבלבלתי, אוי, איזה צחוק, התבלבלתי. קודם נשים את זה. וואו, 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 וואו. יש לי פה קישוט לכובע. ויש לי פה אף אדום. אף אדום. אף אדום, אדום, אדום. זה רק אף. שלום. שלום. איפה אני? הנה אני. איפה אני? הנה אני. אתם יודעים שיש לי גם משקפיים? אז מפריע לו. יש לי גם משקפיים. אוי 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 אוי. שכחתי את העפודה שלי. הנה העפודה שלי. הנה העפודה. התבלבלתי. כל הזמן אני מתבלבלת. הנה, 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 הנה. הנה העפודה שלי. הנה. ועכשיו, אנחנו נשים פה, יש לי פה עוד הפתעה, עוד מעט אנחנו נראה. וואו, הבאתי מזוודה. מזוודה גדולה גדולה. מה יש לי? את הולכת לטוס במטוס? לא, לא, לא. אני לא נסעתי, לקחתי את המזוודה לגן לנה, כי הבאתי פה המון הפתעות, המון המון דברים יפים. בואו ותראו. וואו. אני שמה פה, נכון מאוד. אני שמה פה, אני רק מכינה את הכל. אני רק מכינה את הכל. כולם לעצום עיניים. עוצמים עיניים כולם? כולם עוצמים עיניים? יופי. מעולה. הנה הטייפ שלי, והנה הקלטות שלי. אוי, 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 אני כל כך מתרגש, אני כל כך מבולבל. הכל נופל לי מהכל זהו, היוצא. יאללה, אפשר להוריד את העיניים, אפשר להסתכל. הם עדיין נשארו עם עיניים עצמאיים. הם מחכים לעונה הבאה. נכון, אני טעות שלי. אליאנה, תורידי ידיים, זהו. ילדים, אני עושה לכם הופעה של ליצן היום, ואחרי ההופעה יש לי מישהו בגן שעוזר לי. תנחשו מי יעזור לי? מי יעזור לליצן? מי סבתא של מי את סבתא? יונתן היום יעזור לי, והוא גם יהיה ליצן, אבל לפני זה אני עושה הופעה, ואחר כך יונתן יעזור לי, ואחר כך כולכם תעזרו לי גם, טוב?
מי שלא רוצה לא חייב את זה. מי אמר את זה? תהילה? תהילה לא רוצה ולעוד. רוצה? מוכנים? נמצא. מוכנים? לכן בעצם המילות נכון? כמו שאנחנו עושים. בואו נחכה ונראה מה ניצחון יעשה לנו. לא נורא לי משהו. מה זה? מה אני עושה עם הבלון? התאבלות. הוא לא יתפוצץ. לפעמים הוא מתפוצץ. מה זה? גיטרה, נכון. אפשר לנגן גם עם הבלון. זה לא בלון. מה זה? בואו ונראה.
מה יהיה לך קשה לכולם. אמא, עכשיו את עושה לכולם? לא עכשיו. עכשיו עושה רק לעוד אחד, אנחנו עובדים עם משהו אחר עוד מעט לראות אותה. אני רוצה להגיד. נעשה לכולם. אני אשאר פה עד יום ראשון ואני אעשה לכולם טוב. אני יש לי לך מפתח. גם ילדנו זה יפה? כן, מדהימה. לאט לאט זה יגיע לכולם. יש לי עוד ליצן קטן פה שעוזר לי מאוד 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 מאוד. יש לו כובע, יש לו כובע וואו. ויש לו, אתם לא תאמינו, קודם אף, ויש לו גם אף, ויש לו גם אף, ויש לו גם כובע. הוא עוזר לי מאוד. ויש לו גם עניבה. וואי. ויש לו גם עניבה. וואו. ויש לו גם קישוט. וואו. ליצניקו. זה שיר מהוואי. תעצור לי. אני מפזרת באולם מטפחות ואני מזמינה את הילדים החמודים מכאן עד לכאן לבוא וכל ילד לוקח מטפחת. אחר כך נעשה בנו. כל אחד קם ולוקח מטפחת. אלינורה, רועי, גילי, עמיחי כאן. אתה עכשיו, עידן לא אתה. תהילה, אחר כך אתה. אני חושבת שאפשר להגיד לכולם כי חלק לא רוצים. בסדר. ליצן, ליצנית. ליצן. אפשר להגיד למי שרוצה לקחת מטפחת כי חלק מתביישים לקום. מי שרוצה, ייקח מטפחת. ועם המטפחת אפשר להתנועע. אפשר להתנועע. יופי, כל הכבוד. איזה רוח אתם עושים, וואו. מי רוצה לקום מיד? לקחת מטפחת. וואו, איזה ילדים. הנה, יש שם משהו. איזה יופי. ועכשיו רק למעלה. רק למעלה, גבוה, כל הכבוד.
ללכת מסביב, כל הכבוד. ללכת בין המטבחות. ללכת בין המטבחות. ולקחת את המטבחת. בואו נעשה כדור מהמטבחת. כדור! מצוין! ונעביר. ביד, ביד. נעביר מיד ליד. להצמיד אותו לבטן ולהסתובב. בואו ניתן מעגל גדול, מעגל גדול, מעגל גדול. מעגל גדול, לתת ידיים. מעגל לתת ידיים. עם המטפחת. מחזיק עם המטפחת. זה קשה. כן. נשים את המטפחת באמצע המעגל. אנחנו הולכים במעגל. מסביב. ללכת מסביב. בואו נעשה מעגל גדול, גדול, גדול. עצור, לצד שני. לצד שני. לצד שני. לא לעזוב ידיים. איפה החברה שלנו? ואחריי אנחנו עושים נחש. אחריי נחש. לא לעזוב ידיים, כי אנחנו משחקים, אנחנו מבלבלים, אנחנו משגעים. לא לעזוב ידיים. תן ליד. ולא לעזוב אותי. אנחנו הולכים בכל מיני כיוונים. טוב לשבת. לשבת חמודים. בוא, העוזר שלי פה יושב לידי. כל הילדים מוכנים? הבלון אתה יכול לחלק בבלת שבת. טוב? רועי, אני שומרת לך. בואו, אני רוצה, יש לי פה, יש לי פה שק, ובפנים יש לי משהו. אני מזמינה את יונתן, בוא, ותראה מה יש בפנים ותוציא ותראה לכל הילדים. תוציא מה שיש בפנים ותראה לכל הילדים. מה יש בפנים? מה יש בפנים? מה זה? כדור! נכון מאוד! בואי מוטי, בואי. תביא לי את הכדור בבקשה. תביא לי אותו. היי!
איפה הכדור? אור, תחפשי. אין. בוא, יונתן, תראה לה את הכדור. יש! בואי נזמין עוד ילד, אולי הוא יראה. בואי. תוציא לי את הכדור. יש כדור פה? תסתכלי. יש? תסתכלי אם יש. את רואה כדור? את רואה? עוד מעט אני אזמין אותך, עוד מעט. את רואה פה כדור? לא. נזמין ילד אחר. שבי חמודה. דוד רוצה יד. איך קוראים לך? בננה. יופי. מה שלומך, בננה? איך קוראים לך? קרובי. איזה שם יפה. איך קוראים לך? פצע. נזכרתי שיש לי פה פצע, זה נורא כואב לי הפצע הזה. איך קוראים לך? נטע, למה לא אמרת? איזה שם יפה. בואי תביא את הכדור. לכי תשבי על יד. תשבי במקום. לכי תשבי על יד. יונתן, תביא את הכדור. מה זה? מה קורה פה? אמרתי לכם שהוא ליצן. הוא עושה קסמים. בואי נראה, עוד מי רוצה לבוא לראות את הכדור? בוא. איך קוראים לך? יונתן השני. 2 יונתים בגן. הוא אומר 2 יונתים. איפה הכדור? זה עם הילובי. מה? הילדים לא שמעו. איפה הכדור? בואי, את אמרת הוא נעלם? בואי, תראי. איפה הוא נעלם? איך קוראים לך? ירדן, הנה, יש כדור. ירדן הצליחה, כל הכבוד. בוא, איך קוראים לך? איך? שחר, חמוד. איפה הכדור? אין. מה זה פה? מה קורה פה? יש כדור? טיפשה היא לו. יונתן, איפה הכדור? יופי, כל הכבוד. כל הכבוד. שבו. כנראה שכזה נראה. אנחנו רוצים לעשות קצת משחק מבלבל של תנועות. אתם רוצים עם מוזיקה או בלי מוזיקה? טוב. אני רוצה להגיד שאתם מדהימים מאוד. פשוט מה? ואז מה? הם יושבים. איזה שיתוף פעולה? מה זה? חיים לא פגשו אותה. לא ראו, לא הבינו איפה נפלה לנו. רגע, יותם. כולם לגלגל ידיים. יופי. על הברכיים. יש לי עוזר מצוין. חבל על הזמן. כתפיים. איזה ילדים. זה מאוד מבלבל. עכשיו תרגיל מאוד קשה. להרים ולהוריד. וואו. לנה, אני לא מאמינה. ידיים.
מי שמרגיש טפיחה על הכתף, בא אחריי. כל הכבוד יאלי, כל הכבוד. מי שמרגיש טפיחה על הכתף, בא אחריי. אחריי. בואו ננסה ללכת אחורה. אחורה, וואו, זה קשה. אחורה. עכשיו נלך אחורה, אחורה. יופי, אחורה. אחורה, אחורה. מצוין, וקדימה. ויש לי רעיון. כשהולכים קדימה, מרימים ידיים למעלה. כשהולכים אחורה, מורידים. עם הזהירות. המגירה שלך איפה שכתוב הוריד. נכון. שים אותו שם. זה בתיק שלך. שים את הכדור שם. הוריד, שים את הכדור בבקשה במגירה. הוריד, שים את הכדור במגירה. יש לי פה עוד סבון. לנה, אפשר לעשות פה? כן. גם, זה לא מוזר. אני לא מצליחה, אני לא מסתדרת עם זה. לא מצליח לי, אבל אני אתן ליונתן להצליח. רוצה להוריד את האחר על כדור הצבון? לא, ריטה. טוב. אני אעשה לך, אני אשים לך את זה. חשבתי שאולי יעשה. כך מבסוט מהתפקיד. סליחה, אתה מבין עברית או אתה רוצה לשמוע? אני רוצה אותו במגירה. כל הכבוד, כל העץ. כל פעם שהוא מצליח תמחאו כפיים, ושהוא לא מצליח תמחאו יותר חזק. נכון, מעולה. מעולה. כי אנחנו, לפעמים זה מצליח ולפעמים לא.